שחקני מקלדת ברובלוקס. נכון, זה מעצבן ללכת ככה, רגע. ככה, הנה. תסתכלו נכון. מצאתי שיטה. שחקני טלפון, אתם יכולים לשחק רגיל, אבל שחקני מחשב, תסתכלו מה אתם עושים. הולכים להגדרות. עושים על settings. הולכים לראשון. מפעילים את זה על on. זה על off. זה ככה אצלכם. אוקיי? וזה אמור להיות ככה. אתם מבינים? עכשיו תעשו, חשוב מאוד שלא תעשו כאן, כי אז זה יצא לכם מהמשחק. אז תעשו כאן. תלחצו על זה. טוב, יש לכם נעילה. מקווה שעזרתי, ביי.